והעבודה שלי בצעיר, שאנחנו ביחד, כל העשייה וכל מה שאתם רואים זה העשייה של ילדים וגם אני ממש מלווה אותם ומלווה אותם. זה עבודה של ילדים, 3 שנים, יחד איתנו, אז צמיחה בפרויקט. ויש לנו יצירה בבית מלמד שמדברת דווקא ללמוד בחלקות של ילד. אתם מוזמנים לכל דרכות, יש את ההסבר שלנו, אתם מוזמנים לראות, יש לנו חצי צמיחה לילדים, ילדים שלנו בכיתות. וזה היה שיקול דעת גם אנחנו, כאילו, חלקנו אותו כאנו, זה תלוי ילד, תלוי צמיחה. זה מאוד משהו תמיד של מה זינה וזה העץ של הצמיחה יש תמדים ליהודים ולכל בעצם אין לכל מגדת רבים כן בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים בבואכם. אני אגיד שהיום הזה התחיל בשיבושים שלא היו תלויים בנו, ובכל זאת חשוב לומר שאנחנו בעצם נקיים פה את כל הלו"ז שתכננו. ההתכנסות פה היא עד 3. חשוב לנו מאוד שעד שאנחנו עושים עצירה על המיזם שלנו, תראו, תחושו ותרגישו מה קורה בפותחים עתיד בכמעט 3 שנים מאז שנפתח המיזם הזה. אני עינת טל, אני סמנכ"לית פותחים עתיד, עובדת הרבה שנים בתוכנית. נמצאים איתי פה מטעם פותחים עתיד רותי שנפלד המנכ"לית, שדי ושדי, יש לנו שדי גדול ושדי קטן, שניהם הרבה שנים בתוכנית, מכירים ועובדים בחברה הערבית, וזה היה אך טבעי לקחת את כל הידע והניסיון שלהם לטובת המיזם הזה שהוא חשוב לנו מאוד. אני אגיד שאנחנו נשתדל, ואני פונה גם למי שצריך לדבר, כולם פה חשובים, המשותף לכל מי שיושב פה בחדר, זה שפותחים עתיד חשובה לו ויקרה לליבו, כל אחד מנקודת מבטו, אז אנחנו נשתדל לקמץ בדברי הפתיחה כדי שנוכל לגעת בעיקר, וזה במוטבים שלנו, בנאמנות שלנו, בעשייה שלנו, ככה שתצאו מפה בסוף היום עם איזה חוויה יותר מהותית וברורה לגבי מה קורה פה בפותחים עתיד. בסדר? אז אני... רק להגיד יותר על שדי ושדי, מה התפקידים? כן, שדי שלנו שנים רבות ניהל את התוכנית פותחים עתיד במזרח ירושלים, ובעצם מאז שנפתח המיזם, הוא במרץ 23 הוא זה שנבחר מטעמנו להוביל את המיזם. יהיה תכף שקף שיצביע איפה אנחנו פרוסים, כמה נאמנות יש, מספרים שחשוב לנו לדעת. ושדי דרז בעצם היה נאמן שלנו, אוקיי, במטה אשר הרבה שנים, והוא עובד תחת שדי. הוא מוביל את כל הנושא שקשור להדרכה וליווי מקצועי של הנאמנות שלנו בשטח, גם בימי צוות מרוכזים וגם הלכה למעשה ביישובים שאנחנו עובדים. אז זו החלוקה. אז אני רוצה לעבור בזריזות לחיים, אוקיי? שותף שלנו, מקצועי, תקציבי ושני, ששניהם פה מלווים אותנו מקרוב, מתחילת הדרך, להגיד משהו על הדבר. באמת לארח אותנו יפה, התערוכה ריגשה אותי מאוד, כבר בהתחלה זה דברים, והילדה הציירת כבר, רגע אני מתחיל ואז שאני חושב, אפרופו רותי, צריך לראות איך ממשיכים איתה ואיך מלווים אותה בסוף, כדי אפילו שהיא יוצאת מהתוכנית, איך היצירתיות שלה באמת מקבלת מקום. סיפרתי לה, שאלתי אותה אם היא רוצה ללמוד בבצלאל, אז היא לא ידעה מה זה בצלאל, אז כאילו כל מיני דברים שקשורים ללימודים גבוהים בציור, אני חושב שזה יכול להיות מאוד מאוד חשוב ומעניין. אני חיים מויאל, אני מנהל את האגף לחינוך ילדים ונוער בסיכון, שבעצם התוכנית פותחים עתיד וחדרי מלא ועוד הרבה תוכניות אחרות יושבות באגף, והכיוון שאנחנו רוצים בסופו של דבר להגיע אליו הוא שילדים ונוער בסיכון יכולים ללמוד, יכולים ליצור, יכולים לעשות ולפעול ולהתקדם כמו כל ילד אחר שלא נקרא בסיכון, ולעשות את הדברים בצורה טובה ויעילה. והתוכניות שלנו הן תוכניות כאלה שבסופו של דבר מדברות על היכולות של הילדים. לא הסיכון הוא הסיפור,
אלא דווקא היכולות שלהם והמסוגלות שלהם לפעול ולהתקדם. אנחנו רואים פותחים עתיד, גם היה על זה כנס בבית הנשיא כתוכנית לאומית, אנחנו רוצים להגדיל אותה, להרחיב אותה, זו תוכנית שהיא מאוד מאוד חשובה ופועלת בדרך שהלוואי עלינו שהיינו עושים את זה בעוד הרבה מקומות. אני מדבר פה עם שירין ואנחנו רוצים בהחלט לעשות את זה בהרבה יותר מסגרות, כי היא תוכנית שמאוד מאוד מרכזת את המאמץ בילדים, ביכולות שלהם ובאפשרות שלהם להתקדם. ואנחנו כתפיסת האגף, אנחנו מדברים על פדגוגיה טיפולית. לא יודע אם אתם נתקלתם בחוברת, יש חוברת בערבית, דרך אגב, של פדגוגיה טיפולית, והחוברת הזאת אומרת פדגוגיה היא מרכז הדברים. בתוך זה אנחנו רוצים שאנשים יבינו טיפול, יכירו טיפול, לא יהיו מטפלים, אלא ישתמשו בכלים הטיפוליים, אבל יובילו את הילדים להישגים ולהצלחה. לכן אחד הדברים שאנחנו מדגישים מאוד, שהילדים צריכים ללמוד, וללמוד זה ללמוד הכל, זה ללמוד מתמטיקה, או כמו שאומרים ביסודי חשבון, ואנגלית, וערבית, ועברית, וביחד עם זה גם ללמוד את החלקים היצירתיים, לפתח את היכולות של הילדים במקומות שבהם הם רוצים לפרוץ עם היצירתיות שלהם. אז הביקור פה מבחינתי הוא ביקור מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו רוצים לראות ממש לבחון את הדברים במעשה שלהם. מי שמנהלת את התוכנית מבחינתי זה שני תורג'מן, שהיא מנהלת את המחלקה, ובתוך המחוז לאה, אנחנו לא עושים פשוט פה היכרות, אז לפחות שקצת נכיר את האנשים, המפקחת המחוזית שבעצם מנהלת את כל נושא האגף במחוז, ואני מקווה שיהיה לנו סיור מעניין, הוא כבר מרגש, אז חשוב מאוד, ושיהיה לנו בהצלחה. אהלן וסהלן, ברוך באמת, ברוכים הבאים לכפר קרע. נושא שמדברים עליו הוא נושא מאוד חשוב. אני אקצר ואני אגיד שאנחנו בעירייה עכשיו בעניין תוכנית רבה, גדולה, ממושכת עד סוף הקדנציה של חברה בסיכון. לא רק נוער בסיכון, זה כל החברה בסיכון. כולם יודעים מה המצב של המגזר הערבי בתוך ישראל, כל הבעיות, כל הקטל, כל הרצח, כל התופעות השליליות, האלימות שנמצאת בתוך החברה הערבית. אנחנו בתוכנית הזאת, למה אני מדבר על זה? כי זה משתלב יפה מאוד עם מה שאתם עושים, טוב מאוד. התוכנית מדברת על כך של שילוב של כל הגורמים, גם בתי ספר, כל מחלקות העירייה, כל האנשים הטובים בכפר קרע, בתוכנית ארוכה ומיוחדת של שיתוף פעולה של כולם בשלושה נושאים עיקריים. הנושא הראשון, נושא ההורות. אם אין הורות טובה, יהיה לנו נוער בסיכון. אז אנחנו נתחיל בשורש, מגיל 3 עד גיל 25. הנושא הראשון זה נושא של הורות נכונה. לצערי, בחברה הערבית, ואני חושב שגם בחברה היהודית, הנושא של ההורות נמצא בירידה מאוד משמעותית, והוא צריך חיזוק והדרכה, כי יש הרבה רופאים מעולים, אבל הוא הורה לא טוב. הוא פיזיקאי מעולה, אבל הוא הורה לא כל כך טוב. או שהקריירה לקחה לו את הזמן, או שאין לו זמן, או שפשוט הוא לא יודע מה זה, איך לחנך את הילד. אם אין הורות טובה, אז יש נוער בסיכון, כמו שאמרנו, הנוער בסיכון, אם אנחנו לא נטפל כמו שצריך, כמו שאתם עושים בבית הספר הזה, כן? בתוכנית רק בהיקף מאוד גדול. ואנחנו בעזרת משרד החינוך, עכשיו עושים מיפוי של תמי בבתי הספר, ורוצים לראות את התמונה המדויקת, עד כמה המצב, בוא נגיד, אנחנו יודעים מה המצב, אבל רוצים נתונים כדי להבחן אותם ולפלח אותם, ולמצוא את התוכניות המתאימות ביותר לכל חבורה וחבורה, בכל המחלקות שהיה, גם ספורט, גם פסיכולוגי, גם חינוך, גם מחנכים, גם יועצים, גם חינוך בלתי פורמלי, גם אנשי דת, של כולם.
והנושא השלישי של התוכנית הוא נושא של ניהול כספי. לצערנו, רוב הבעיות שנמצאות עוד פעם בחברה שלנו, הם ניהול גרוע של הכספים. אנחנו לא מחנכים טוב את הילדים מה זה כסף, ואיך משיגים כסף, ואיך, על מה מוצאים כסף, ואיך משקיעים, ואיך חוסכים, ואיך נותנים צדקה מהכסף שאנחנו לוקחים. זה עושה בעיות של שוק אפור, הלוואות, ובית שתפרן, בית תפרן, הוא בית לא טוב. בית שיתפרק, יהיה גירושים, לא תהיה הורות טובה, יהיה אלימות, ותהיה נוער בסיכון. אז אלה שלושת הנושאים העיקריים שאנחנו מטפלים בהם, שמשתלבים יפה מאוד עם התוכנית של פותחים עתיד. אני מקווה רק שאני מנסה עכשיו עובד עם כולם, בעיקר עם המנהלים ועם כל הצוותות שבתוך בתי הספר, לגייס אותם איתנו, שידעו, כמו שאנחנו יודעים, שזאת הבעיה ושצריך לעשות את הכל. לא רק ללמד, לא רק בתי ספר, לא רק מתמטיקה, לא רק אנגלית, כן? אם אין את כל אלה שאמרנו, אתם קוראים לזה אקלים חינוכי, אקלים מיטבי, נערף כל מיני דברים כאלה. אבל אם אין לנו שלושת האלה, הגורמים שאנחנו דיברתי עליהם, לא תהיה לנו חברה טובה. אני אהיה הרופא הטוב בעולם, אם יש חווה, לא ילך. אם יש רצח, לא הולך. אם יש תפרן, לא הולך. אז אני מברך את כולם, אהלה וסהלה כפר קרע. אתם עושים, אני באמת יודע שבית הספר הזה עושים עבודה מאוד נהדרת, לא רק בקטע הזה, בכל הקטעים, אבל אנחנו מדברים עכשיו על פותחים עתיד. כל הכבוד לרניה, כל הכבוד לכל אלה שעוסקים במלאכה, ואהלה וסהלה ביק חיים וכל הצוות, סייד שירין, על מסינה וכולם, אהלה וסהלה ברוך הבא, סייד אזן כולם, אהלה וסהלה. הלב שלו במקום הנכון. זאת אומרת, החברה הערבית מאוד מאוד אכפת לו מהחברה הערבית, ואני אומרת תודה על השותפות חיים, תענוג צרוף גם ברמה המקצועית, גם ברמה האישית, גם ברמה החברתית, ואתם לא יודעים אבל כל השיח המדהים הזה בימים שהם לא קלים, אני יודעת להעריך ולהגיד להם, אני מתרגשת כשאני מדברת את זה, כי זה לא מובן מאליו. אז הלב של חיים במקום הנכון, מדברים תמיד על המקצועי, אבל האישי לא פחות חשוב. וזה באמת בוער בו וזה בדמו. מה שהוא לא יודע, אני חושבת שהיום התהפכו הנתונים. אני חושבת שרוב הילדים שלנו הם בסיכון היום. ואם אנחנו לא נבין שהתיאוריה שחיים מוביל, חייבת להיות בכל בית ספר, ללא קשר עם נוער בסיכון. זאת השפה שצריכה להיות. אם היא לא תהיה, לא נהיה. לא תהיה מערכת חינוך. הדבר השני שאני אגיד, אנחנו יודעים שבמחוז חיפה יש קאדר של מפקחים, סינה מנהלת את הקאדר של המפקחים, מדהימים, מקצועיים, שיכולים להוביל כל תהליך, ואני שמחה כאגף ערבי תמיד על שיתוף הפעולה. אני אגיד שני דברים על פותחים עתיד, אחד זה הליווי והשני זה הקהילתיות. אני חושבת שמה שפיצחתם פה, זה את העניין שלא נותנים תוכנית והולכים, אלא מלווים את הילדים, הליווי הזה הוא כל כך מתבקש היום. גם לצוותים, גם להנהלה, גם לתלמידים, גם להורים, בעיניי זה פיצוח אדיר, בעניין של הקהילה. מנהל בית ספר לא יכול לסגור את השער, ולחשוב שאין לו קשר למה שקורה בחוץ. בית ספר שהוא לא מבין שהוא חלק מהקהילה, והוא משפיע על הקהילה, והקהילה משפיעה עליו, לא יכול להצליח, ואני חושבת שיש פה פיצוח של הדברים האלה. החלום שלי, אמרתי לחיים, שבכל בית ספר חייבת להיות תוכנית כזאת, שהמטה מוביל אותה יחד עם מי שמוביל אותה במחוז, עם מנהל בית ספר, עם ליווי מאוד משמעותי כדי להצליח, וזאת זכות. ועכשיו אני אגיד משהו על הרשות. אנחנו פה בתשקיל, עובדים מאוד באינטנסיביות עם הרשות, אז יש פה רשות, מחוז, מטה, מנהלת מדהימה, זה ביקור שני שלי, איך שנכנסתי לתפקיד הגעתי לפה, בעיניי זה סגירת מעגל, ושנעשה ונצליח, ושנדע ימים טובים, כי מגיע לנו ומגיע לילדים האלה, ותודה לסוכנות. אני בלוד, בשנה השנייה שלי, ניהלתי בית ספר ולא היה בניין. רצו לסלק אותי הביתה. היחידים שפתחו את הבניין זה הסוכנות היהודית. גם כשזה לא היה בניין לבית ספר. ואז ערכו אותי בבניין הזה, ולכן אני, כל מה שאני אעשה לא אוכל להחזיר לכם על ההזדמנות שנתתם לי, אחרת לא הייתי פה היום. אז זה עולם מאוד קטן. אז תודה. זה מראה עד כמה חשובה תוכנית לכל השותפים. אני אתחבר בכמה מילים לקודמיי. חיים, אתה ככה ושירין,
ציינתם את כל הנושא של ילדים ונוער בסיכון, ואת שירין בדברייך אמרת שיש המון ילדים ונוער בסיכון הרבה יותר ממה שהיה, וחיים טבע את המושג, את המונח סיכון מצבי, שזה נכון, יש הרבה מאוד ילדים שבפרופיל שלהם הם לא ילדים ונוער בסיכון, אבל עכשיו בעקבות תקופת הקורונה, המלחמה וכל מה שקרה בעצם ב4 שנים האחרונות במדינת ישראל, מוביל אותנו לפרופיל שונה של סיכון מצבי, ואנחנו מאמינים שככל שאנחנו נבין ונזהה את אותם ילדים שצריכים את התיווך, את העזרה, את הסיוע, את המעטפת שלנו, הם יצאו גם מהסיכון המצבי וגם מהפרופיל של ילדים ונוער בסיכון. אצלנו במחוז יש 10 בתי ספר בהם מתקיימת התוכנית של פותחים עתיד. אנחנו עובדים בשותפות מלאה עם המטה, עם פותחים עתיד, עם המחוז, כל השותפים שלנו פה במחוז. אנחנו לא מאמינים בתוכנית שנכנסת למחוז בלי הליווי שלנו כמחוז, טובה ככל שתהיה. אנחנו אוהבים לחבר את המפקחים לתוכנית, ולכן יצרנו מפגשים של כל מפקח עם מנהל בית ספר, עם הנאמן, בשביל לבדוק ולראות שאנחנו בכיוון הנכון. אולי צריך לשנות קצת את הדרך עם התלמידים, מה עובד טוב, מה עובד פחות טוב, וכל הזמן להיות בשיפור מתמיד. רונית מובילה מטעמי את התוכנית ברמה של המחוז, מינינו, כן, רונית תנופפי. יש לנו פה בבית הספר גם את תוכנית מלא, ולדבריך סגן ראש העיר אני רוצה להוסיף שראש העיר באמת שם על שולחנה של מנהלת המחוז את הנושא של ילדים ונוער בסיכון שמאוד מטריד אתכם, ואנחנו הרמנו את זה ברמת האגף שלנו במחוז, ורונית ביחד עם עוד מדריכה, יחד עם המפקחות של היישוב, מקיימות פורום של מנהלים בנושא הזה של פדגוגיה טיפולית חיים, על פי המשנה הסדורה והתיאוריה, הלכה למעשה איך זה אמור להתקיים בשטח, ואנחנו מאמינים שאנחנו נעשה ונצליח. אני רוצה להודות לכולם, אני רוצה להודות לכן, אתם שותפות לחלוטין, לשדי שעובד איתנו בצורה צמודה, עוקב אחרי כולם, עוקב אחרי התוכנית. אנחנו גם ביחד חושבים מה נכון ומה צריך לשנות, ומשנים היכן שצריך לשנות. זה לא מובן מאליו. תודה רבה לכולם, ואני מקווה שאנחנו נזכה לביקור מעניין. הוא כבר היה מרתק עם הפתיחה שלו. בהצלחה. קודם כל אני מאוד נרגשת שאתם אצלנו, אני פה בכפל תפקידים, גם כמרכזת פיקוח על החברה הערבית במחוז וגם כתושבת כפר קרע, אז אני מאוד שמחה להעריך אתכם. סביב השולחן יושבים אנשים שהם מהווים את ההון האנושי האחראי. אחד הצירים בתוכנית העבודה הארצית בכלל של משרד החינוך זה חיזוק וקידום ההון האנושי. הון אנושי שזה אנחנו גם, לא רק את הצוותים, אנחנו מובילים צוותים, אבל הון אנושי מגוון של המטה, של המחוז, של הרשות, כולנו יש לנו אחריות משותפת על בוגר העתיד, וכפי שאמר סגן ראש העיר על החברה, אנחנו אלה שמעצבים את האזרח העתידי, הוא נמצא אצלנו במערכת החינוך כבר מלידה עד גיל 18 וגם בחלק עד 21. אני לוקחת חיים, הייתי במפגש מנהלים אצלך במחוז שלנו בזום לפני 2 ושמעתי את המושג פדגוגיה טיפולית, ולאה המשיכה להשריש את זה אצלנו במחוז במפגשים של הפיקוח ושל המנהלים, וזה עשה שינוי תפיסתי שלנו, קודם כל כאחראים שלנו להסתכל על הפדגוגיה מגוון אחר, מגוון שהוא כל כך רחב, ואנחנו כל כך שמחים, באמת אנחנו לא מדברים על תוכנית, אנחנו מדברים על מהלכים שיש בה אחריות משותפת של כולנו, ואנחנו שמחים על השותפות הזאת. אנחנו במחוז אצלנו, לאה, יחד עם כל הפיקוח שלנו, המדריכים, אנחנו ממש על זה, ואנחנו מדייקים, מנסים, מתבוננים גם בהישגים, שאני בטוחה שהיום תהנו באמת מהדברים שעושה רניה בבית הספר, יחד עם הצוות שלה, וגם באתגרים, וגם בקשיים, וגם לפעמים יש גם כישלונות, אנחנו מתבוננים כדי לראות, ללמוד ולדייק את העבודה שלנו. אז מקווה ומאחלת, ובטוחה גם, שיהיה לנו יום כל כך מלמד. שבתחילת הדרך ב-23 עוד עשינו זומים של חשיפה לאזורים השונים,
תעיד שני, שאני אמרתי מחוז חיפה זה היה משהו אחר, זה היה הרצינות של האנשים, ההתעניינות, הסקרנות, הכל באמת היה ברמה של אנחנו כל כך רוצים, רק תיתנו לנו, ומאז אתם שומרים על אותה רמה, אז גם לנו זאת חוויה טובה מאוד. מעמד ועל ההזדמנות להגיע לכאן, אני אגיד ממש בקצרה, טיפה למי כדי לתת קצת קונטקסט למפגש ולארגון. פותחים עתיד הוקמה לפני 19 שנה, בתוך הסוכנות היהודית, שירין, כמיזם קטן, פיילוט קטן, שהיה אז אחר לגמרי, אבל מצד שני גם מאוד מאוד דומה למשהו היום, פלוס 19 שנה של ניסיון. הרעיון שעמד בבסיס המודל היה שכל ילד זקוק למבוגר אחד שמאמין בו. על זה, על בסיס התפיסה הזו נבנה מודל הנאמנות, פרק זמן הממושך שבו כל ילד נמצא בתוכנית 3 שנים, העבודה עם ההורים כמובן, העבודה הקהילתית וכל הנדבכים שכולם פה מכירים. במרוצת השנים הארגון הלך, התפתח וגדל. לפני 10 שנים הפכנו להיות חברה לתועלת הציבור, חברת בת של הסוכנות. ככל שהארגון התפתח, הצטרפו הרבה מאוד שותפים משמעותיים מאוד. הסוכנות עדיין נמצאת, אבל היא ממש לא השותף המרכזי והיחידי נמצאת איתנו. זאת אומרת, אנחנו חלק מהאגף לחינוך ילדים ונוער בסיכון כבר שנים רבות, וחיים היקר ושני היקרה שותפים. באמת אני לא חושבת שיכולנו לבקש שותפים יותר טובים בהיבט הזה. אנחנו מרגישים מאוד, חלק מאוד משמעותי מהאגף, והתפיסה, כל פעם שאני שומעת את חיים מדבר, לא על פותחים עתיד, אני מרגישה כאילו הוא מדבר על פותחים עתיד, כאילו התפיסה המקצועית היא נכתבה עלינו, זה רק מעיד על השותפות, על החיבור בתפיסת העולם. הסיכון המצבי שאת ציטטת אותו, אני מצטטת אותו גם עכשיו, הגעתי מארצות הברית, גם שם ציטטתי אותך, כי זה כל כך נכון. אנחנו נמצאים כרגע בתקופה של צמיחה. מפעל הפיס, נמצאת כאן מיקי ריס איתנו. מיקי, רק תגידי שלום שזו את, נציגה של מפעל הפיס, שהצטרף כשותף אסטרטגי מרכזי מאוד מבחינתנו, ותומך מאוד במאמצי הצמיחה שלנו בעת הזו. וכמובן יש לנו גם את המשרד לפיתוח הנגב והגליל, לא נמצא כאן, אבל גם הוא רוצה מאוד להצטרף כשותף, ואני לא אזכיר פה את כל השותפים הרבים, אבל באמת חשוב לי שתבינו את הקונטקסט הרחב. אנחנו ארגון עם הרבה מאוד רגליים, הרבה מאוד זרועות, וזה רק לדעתי תומך גם במודל, אבל גם ביכולת שלנו לקיים את הפעילות. אנחנו היום נמצאים בפריסה של למעלה מ-60 יישובים, בכל הארץ, בכל המגזרים. אני אגיד מילה על הפעילות שלנו פה. אנחנו כמעט מההתחלה עבדנו בכל המגזרים, חלק מאוד מהותי מהאג'נדה שלנו ומתפיסת העולם, עבודה בכל המגזרים בחברה הישראלית. אנחנו עובדים גם במגזר הבדואי, אנחנו עובדים במגזר החרדי במספר יישובים, וגם במגזר הערבי עבדנו בדרוזים, וגם התרחבנו עכשיו גם בדרוזים, וגם במגזר הערבי עבדנו גם בערים מעורבות, וגם עוד לפני החלטת הממשלה 549, ואני חושבת שהעובדה הזו עזרה לכם לקבל את ההחלטה, להרחיב את התוכנית, על סמך החלטה 549 ליישובים נוספים בחברה הערבית. אנחנו כמובן מאוד מאוד שמחים על ההחלטה, כן מאוד מקווים שזה יימשך עוד מעבר להחלטת הממשלה. אני יודעת שזה תלוי בהרבה מאוד גורמים, אבל מבחינתנו אנחנו כמעט בכל יישוב שאנחנו נכנסים אליו פה כדי להישאר, ונעשה הכל כדי להישאר, וכמו שאמרת חיים, גם להרחיב את הפעילות שלנו. וזהו, אני אסיים פה, למרות שיש לי כמובן עוד הרבה מה להגיד, ונמשיך אולי 3 באום אל פחם ו1 באל חכים כפר קרע. אני אתחיל מההתחלה. כשהתבקשתי לבחור בית ספר להיות בתוכנית, אז כמו שכולם אמרו, אני חשבתי שכל בית ספר צריך תוכנית כזאת. אין בית ספר שאין בו ילדים שהם בסיכון, ואין בית ספר שאין בו את הצורך, אבל בכל זאת הייתי צריכה לבחור. אז חשבתי, גם אם הצורך נמצא בכל מקום, איפה זה עלול להצליח, אמור להצליח בצורה הכי טובה. וחשבתי כמובן על המנהיגות החינוכית שיש בבית הספר, ורציתי צרכנים חכמים, צרכנים שיודעים לנצל משאבים, לאגם משאבים, לחבר אנשים, ליצור שותפויות, ושידעו לקדם את התלמידים שלהם, ולא רק זה.
מה שיפה בעיניי בתוכנית ובאיך שהיא מיושמת, זה שהיא עושה אדוות בתוך בית הספר. היא מלמדת את חדר המורים איך להיות אנשים שמכירים יותר טוב את התלמידים שלהם, שמתחברים יותר טוב למשפחות, שיוצרים קשר ומחזקים אמון עם המשפחות, על מנת שבית הספר באמת יזכה שהתוכנית הזאת תשפיע עליו, לא רק בתלמידים שיש בתוכנית, אלא גם באקלים הבית ספרי בכללי ובחדר המורים, כי אני חושבת שהתוכנית הזאת יודעת ליצור השפעה בתוך חדר המורים, ולייצר את האימפקט שלה עם כל התלמידים. וכאן אני רוצה לדבר על שני דברים. קודם כל, על הזכות לבחור את הנאמנות. אני חושבת שאחד המרכיבים המרכזיים בתוכנית זה הנאמנות שיש בתוכנית, אז אני מכאן אומרת כל הכבוד לנאמנות שעובדות בתוך בתי הספר. הבחירה שלהן הייתה מאוד מושכלת, הייתה מאוד נכונה, ואני נוכחת לדעת בתוך בתי הספר שלי ארבעתם שיש עבודה מאוד מאוד מדהימה בזכות מה שקורה בעניין הזה של הנאמנות. ואני כמו שאמרתי לא מסתפקת בזה שיש נאמנה אחת, אני רוצה ליצור חדר מורים נאמן. אני רוצה שכולם יהיו כמו הנאמנה הזאת. מה זה נאמנה? זה להתחבר באופן ישיר לתלמיד, למשפחתו, להכיר אותו, לעקוב אחר כל החיים שלו 360. דבר שני שרציתי להגיד שאני יודעת מקרוב שהסנכרון בין האחראים על התוכנית ובין מה שקורה בשדה הוא קריטי. אז יש לנו סטטוסים, שדי ושדי היו אצלי גם במשרד, אנחנו גם מדברים טלפונית, אנחנו יודעים מה קורה בבתי הספר, שואלים איך מתקדמים, איך הולכת עבודת הנאמנות בתוך בית הספר. כמובן רונית הייתה איתנו במפגשים האלה. אני מקיימת סטטוסים בתוך בתי הספר עם המנהלים, ישבתי עם חלק מהנאמנות בתוך בתי הספר לישיבות עומק, שאלתי על ההצלחות, על האתגרים, מה חסר להן, מה בדיוק הן עושות, איך הן מתקדמות עם התלמידים, מה מצב התלמידים שיש להן. אז זה ממש משהו שהוא בעיניי מאוד מקצועי, וזה גם תהליך ליווי שהוא מתבקש וחשוב. בכפר קרע, אם אני עכשיו אתמקד בכפר קרע, אז לא רק התוכנית הזאת אלא גם המלאים, יש לי 4 בתי ספר עם תוכנית מלא, שגם שם יש תוכנית שהיא מאוד מלווה, יש סטטוסים, יש מעקבים. אנחנו יושבות, אני והזר, זר כאן? כן, אנחנו יושבות פעמיים לפחות בשנה, מביאות כל בית ספר, מנתחים את המצב, מי שם, איזה קהל יעד, מה קורה, הצלחות, דברים שאפשר ללמוד מהם ולתקן אותם. מה שכן, בעיניי אנחנו הרווחנו, הלוואי ובכל בית ספר תהיה התוכנית, והלוואי שכל מחנך יהפוך להיות באמת מאמן בהשראת התוכנית. תודה. שלום לכולם. לא מובן מאליו שנפגש היום אחרי השביתה, וזה אתמול בשעה 8 אני ועינת ורונית טלפונים בהודעות. זה חשבנו הרבה אם לקיים היום או לא, אם זה בסופו החלטנו שנקיים היום. תודה לכם שהגעתם, זה לא מובן מאליו. גם שינינו, הכל היה מתוכנן בג'סר א-זרקא, הכל היה עולם מוכן והכל. כמה נאמנות, תודה לנאמנות שקמו בבוקר, הביאו הציוד מג'סר א-זרקא, הגיעו לכאן, נסיעה וזה, זה לא זה מחשבה, זה פותחים עתיד. למה התחלתם לקדם זה? הייתה קורונה, עם הקורונה היינו ישר, נכנסנו למצב חירום, עבדנו, הלכנו לבתים, ירדו הילדים למטה, לא היו התכנסות וזה. במלחמה 7 באוקטובר היה, נכנסנו לחירום, היה לנו 3 מודלים בזה. אז אנחנו כתוכנית פותחים עתיד ישר נותנים מענה מהר, רוצים להמשיך לעבוד, עובדים כל השנה, אנחנו לא מפסיקים. זה לא כמו כל תוכנית אחרת רק בתוך הבית ספר, תוכנית הוליסטית, עובדים על כל המעגלים, 5 מעגלים, פרטני, קבוצתי, משפחתי, לימודי, קהילתי, כמו שאמרתם, קהילתי, וזה. זה בגדול, זה בתחום העתיד. אני רוצה להגיד לכם בקשר להחלטת ממשלה 549. אני, שדי, עובד בתוכנית בתחום העתיד כבר 13 שנים, 14 שנים. התחלת כנאמן, כמו הנאמנות האלה. אחר כך התקדמת למנהל במזרח ירושלים לכמה שנים, 3 שנים, שנתיים האחרונות, מנהל מיזם חברה ערבית, עקב החלטת ממשלה 549. כשנכנסנו ליישובים, אני יכול להגיד לכם, כל היישובים צריכים, כמו שאמרה שירין,
הילדים בסיכון הנוער זה תמיד, זה עולה כמו שאמרתם, זה מובן, אני תמיד בזמן, לפני המלחמה, לפני הקורונה, הייתי אומר, אם יש 90% מתלמידים, מגזר הערבי, צריכים נאמן. הנאמן תומך, הגשר בין הבית ספר, בין הבית, מגבש הכל, זה בגדול. הנתונים שלנו, עקב החלטת ממשלה 549, אנחנו עובדים אפשר רגע שקף אחורה, שנראה רק שבעיניים. אני אגיד למה, אני כבר מכיר על בי, אני לא הסתכלת אפילו על זה. עובדים אנחנו כרגע כמיזם חברה ערבית ב-12 יישובים, יש 2 יישובים לא מתחת החלטת 549, 10 יישובים מתחת החלטת 549, 2 יישובים לא מתחת החלטת, זה מזרעה בצפון, במזרח ירושלים. היתר יש לנו מתחילים מאבו גוש, עד ג'לג'וליה, באקה אל-גרבייה, כפר קרע, אום אל-פחם, פרדיס, ג'סר א-זרקא, אבטין, טורעאן וג'דיידה מכר, זה 10 יישובים. יש לנו כבר 17... מתוך ה-18 בתי ספר, מחוז חיפה, בסדר, גם אנחנו זכינו, שנגיד לך, כמו שאמרה עינת, אנחנו, כל המחוזות טובים בשבילנו, כולם עובדים איתם ישרים, אבל רונית, יש טובים. אני לא במקום להגיד לתן ציונים, זה לא תפקיד שלי, אבל אני יכול להגיד, אני גם באמת רוצה להגיד תודה לרונית. רונית מלווה אותנו כל הזמן, אני והיא תמיד ככה מסתכלים אחד לשני, מדברים, תמיד מסכימים גם, אם לא, בסופו הם מגיעים להסכמה, אפילו השולחן הזה, היום היה ויכוח איך לשים השולחן, אז זה בגדול, אני מקווה שיהיה יום מעניין, עוד מעט נשב בשולחנות עם הנאמנות, יש לנו תמונות מסברות, אתם יכולים תרגישו חופשי, אתם יכולים לשאול הנאמנות, כל שאלה, מה שזה, נצטרף. מה אפשר לעשות ואיך אפשר לתכלל את הילד? אני חייבת לשתף את המחנכת בסיטואציה מסוימת, בהכל, בתוכנית התערבות אישית, בקבוצתי, לשתף אותה בהצלחות, גם באתגרים שעומדים בכיתה. כי היא שם, אני לא רוצה לנתק מחנכת מאחריות של ילד, זה חייב להיות בסינרגיה. איך אני הצלחתי להביא שהיא נאמנה, אני לא מסתכלת על מקור מאיפה היא מקבלת, ואני דיברתי על המלא גם, החוכמה איך לעשות איגום למשאבים בתוך בית הספר. בבוטחים עתיד, אני קודם כל, אני שייכתי אותה לקבוצות הוואטסאפ של הבית ספר. היא חלק בלתי נפרד מכל ההתנהלות, מכל ההוראות, מכל ההתרחשות בתוך בית הספר. כל ישיבה של צוות היא חלק בלתי נפרד, גם היא שומעת את כל ההנחיות, שומעת כל ההרצאות, גם בהשתלמות היא משתתפת. היא חלק בלתי נפרד מהתפתחות הצוותים אצלי, וכשרואים אותה בכל מקום, בכל זמן, בכל דבר, רואים שהיא גם לא משהו שנכנס ויוצא, היא חלק מהוויית בית הספר. אז בגלל זה אנחנו יצרנו את המעגל הזה המקסים, שאני רואה שזה סוד ההצלחה. טוב השניים מאחד, והשלם יותר גדול מסכום חלקיו, זה תמיד שמה, זה תמיד ההצלחה שאנחנו רואים. אני משתפת אתכם בקולות מהחדר. אני מקריאה וקצת נרגשת כשכתבתי, ועשיתי מבחן בית לנאמנה ואמרתי לה תגידי לי מי זה ומי זה וקלעה בול. זה אומר שאני והיא יודעות על מה דיברנו. שמעו אותי כששתקתי, השתיקה גם שומעים אותה. אני התלמיד שלא תמיד הרים יד, שלא תמיד פגש מבט בטוח. אבל מישהו ראה אותי, מישהו האמין. במקום שבו אחרים ראו קושי, בוטחים עתיד ראו אפשרות. במקום לשפוט, הקשיבו, במקום למהר לבוא, וכשהלב נפתח, גם העתיד התחיל להיפתח. הסיפור מאחורי הילד הזה, ששמעו את השתיקה שלו, אמא נטשה אותו באוטו, בחניון של מקום כזה בכפר, והתקשרה לאבא שלו, כך תלך ותאסוף אותם משם. והילד הזה מאז והוא שומר על שקט. אז את השקופים והשתיקה אנחנו רואים, לא רק את הילדים שמתבראים בתוך הכיתה. ועכשיו היום תפגשו אותו ותשמעו מה הוא לקח מבוטחים עתיד. לבד בין כולם, זה מה, אני מדברת ויש לי צמרמורת, זה לא משהו, כאילו אני חיה את עם הילדים שלי. באמת זה מקום לא פשוט להכיל את כולם, מי מכיל את המכיל. גם אני חייבת כאילו, זה המקום שאתם באתם לפה, חיזקתם אותי להמשיך הלאה. זה יום חגיגי בשבילי, 3 שנים של הטמעה של בוטחים עתיד, זה נותן לי את הכוח להמשיך הלאה והלאה.
באמת תודה לכם. זה ממש, זה לא מובן מאליו וזה מחזק את העבודה שלנו. הייתי שם אבל אף אחד לא ראה. הסתובבתי בעולם שבפנים הכל רעד. שלחתי רמזים, מבטים, שתיקות, אמירות כואבות. עד שיום אחד אמרתי בקול שאני לא רוצה יותר עוד. הילדה הצהירה על האובדנות. אז נשלחתי לאשפוז, ובו התערבה את הרווחה, פקידת סעד חייבה את המשפחה לצאת לאשפוז בטירת הכרמל, אושפזה שבוע ימים. התרופות עזרו לי להתאזן, 5 תרופות על רקע הפסיכיאטרי. הם לא, כאילו בחדר שמענו את הצעקה. ומשהו מעניין ומקסים, המשפחות התחילו לשתף גם בחדר. זה מעבר למחנכת. יש משהו שמדהים קורה בחדר. משהו שהוא מאפשר, משהו זה נכון חדר קטן, אבל זה גדול במהותו וגדול בחיבוק שלו. מרגישים שהם יותר חופשיים, יותר, והדמות שלך היא זה שאפשר להם לשתף עוד ועוד. בבחירה שעדי היינו חכמים. זה שילוב זה חכם לתת למנהל לבחור את הנאמנה, זה נקודה מאוד מדהימה, שאני חיברתי לעולם האישי שלי ולתמה, לתפיסת העולם שלי, וכשבחרתי אני בחרתי דמות אימא, כי חסר להם אימא, חסר להם דמות של בית, ושם אני תרגמתי לך שאני מחפשת חיבוק אימא ומחפשת אבא. על זה אני דיברתי על סיכון קלאסי של בעקבות סיכון מצבי. התרופות עזרו לי להתאזן, לראות אחרת, וכשיצאתי חיפשתי מי יראו אותי מחדש, בוטחים עתיד היו שם בלי לשפוט, רק להאמין, ובפעם ראשונה התחלתי לצמוח. תמיד התקווה צומחת מהחדר. כל אמהי כאוהב מותש ומחפש עוגן. אני רק אמא אחת שמבקשת שמישהו יראה. אני לא מחפשת רחמים, רק עיניים טובות שיראו כבר. אין לי כוח להרים לבד, לא אותה ולא אותה עצמי. הלילות ארוכים, הדאגות שקטות אבל צורכות. אני אימא שמחפשת יד, לא כדי שתחליף אותי, אלא שתהיה לצדי, שתזכיר לי שאני לא לבד. ואז הגיע בוטחים עתיד, לא כביתרון קסם, אנחנו לא מחפשים קסם, זה מתחיל, זה אלא ככתף, כשותף, כאמונה שצומחת יחד. כי גם אימא צריכה מישהו שיאמין בילדה שלה ובה. אז יש לי אביר, האמא המקסימה שחיפשה אותנו ואנחנו מצאנו אחד את השנייה, גם היא עזרה לי, זה לא מובן מאליו. אז תתחילי לשתף אביר. להיחשף לעולמות קשים, זה לא פשוט. להיפגש עם הלא מוכר, חובת דיווח ואיך להתמודד עם משפחות בעקבות זאת. אנחנו גם כשדיבר סגן העיר על האלימות, זה לא פשוט עכשיו, היום, בזמן הזה, לפתוח דלת ולהגיד יש שם מצוקה ואני מתמודדת עם משפחות, אני לא יודעת בדיוק את המקור, איך הם יובילו, איך הם ייקחו את הדברים שלי. תחושת אחריות כבדה כשיתגלה מצב חריג. זה גם מוטלת אחריות מאוד מאוד גדולה על הכתפיי, להוביל את זה ולחשוב איך להתערב. עומס רגשי ללא מנוחה, גם זה טבע אותי בשישי, בשבת, פגש אותי בשעות קטנות של לילה, הם משפחות והם תלמידים והם צוות שדורש גם עזרה והתייעצות. חשש לאבד אמון, זה לא פשוט להיכנס לבית וגם לשמור על אמון ושימשיכו לשתף פעולה. זה הרבה מחשבה, כל ההתלבטויות האלה זה לא פשוט. אם באמת אני יכולה להצליח, זה היה הצעד הראשון שלי כשפגשתי בוטחים עתיד. אז מה שהוביל אותי זה ששותלים תקווה, מגדלים עתיד. מה שנתן לי להסתכל על חצי המלא של הכוס. צמיחה הייתה בשנת תשפ"ב, זאת שנה ראשונה שלי כמנהלת. שנה ראשונה כמנהלת, בוטחים עתיד ובוטחים דלתות. זה לא מובן מאליו שאפשר כאילו לשאת את זה לבד. אני לא לבד נכון, אבל במחשבות זה הייתי לבד. אבל התחלתי לארגן את כל המחשבות שלי מההתחלה. אני שמחה תמיד שהמפקחת שלנו המדהימה תמיד פוגשת אותנו, מפגישה אותנו עם אנשים. היה לנו בנובמבר חיים, הייתה לנו הרצאה של שעה בזום, אני שונאת זומים, אני לא אוהבת. כן, נתן, ב3 לנובמבר, אני רשמתי כל מילה שהוא דיבר, היה מעניין, אני הייתי מהובנתת בתוך המסך.
כי אני ראיתי ששם אפשר ללמוד, ואני שיתפתי את המצגת שלך לסגן ראש העיר, כי אמרתי לו שמה זה הכתובת אם אתם מובילים בכלל את היוזמה, ואימצתי את הפדגוגיה הטיפולית. אתם דיברתם ודיברתם, זה היה מוכן מאתמול. אני כבר, תודה לך סת אזל תמיד שאת מפגישה אותנו עם אנשים באמת שבוטחת לנו עיניים מאירה, על מנת שנוכל להטמיע את כל המשאבים שיש לנו. קשר הדוק בין עולמו הרגשי של התלמיד לבין תהליכי הלמידה וההצלחה הלימודית שלו. זה לא סתם אומרים שגרה בחירום, שגרה זה כאילו לשמור על הילדים בשגרה, שגרה של לימודים, של מערכת שעות, של יציבות, וכל התהליך הזה שילמדו, ונכון שזה חירום, אבל זה שגרה גם, הם צריכים להיות מודד עם זה. אז אני, בתוכנית יש לנו 16 תלמידים שהתבוננות אישית עם התערבות קבוצתית, זה חדש של השנה נכנס, זה 5 תלמידים של קבוצה חברתית. אני גם השתמשתי במילים שלך על הסיכון קלאסי וסיכון מצבי. אני אומרת היום, ההורים הם בסיכון מצבי, מה שיוצר סיכון קלאסי את התלמידים. למה? כי אתה דיברת על 3 דברים, אני מצטטת את ההרצאה שלו כי זה ממש דיבר אליי לתוך התוכנית, על ה-holding, handling, object presenting. holding ההחזקה, איך יהיה שהורה שהוא במצב סיכון מצבי, והוא ייתן את ההחזקה, הוא לא בנוי לבן שלו או לבת שלה. גם איך היא תהיה בנויה לטבל ולתת את הצרכים הבסיסיים שלהם. ואיך להציג את העולם במקום של חיובי, והיא לא רואה כלום, שכאילו אין משהו שתציג את העולם במקום הזה. אז אנחנו נכנסנו בבוטחים עתיד, ועשינו את זה ביחד, וליווינו את המשפחות. הנה המקסמה שלי שהיא באה להציג את הסיפור שלה, עכשיו אנחנו נדבר. אז איך עושים דבר כזה? אנחנו דיברנו על שותלים תקווה, אז אני שחלתי בידיים רבות. אי אפשר לעשות את זה כמנהלת, זה לבד אני לא יכולה לעשות את זה. מגדלים עתיד, זה בטוח בלב בטוח. אז אני נותנת את הבמה ליועצת שלי לדבר קצת על כל המעגל העטיפה. זה כל בפנים, זה של הילדים שלנו, של בוטחים עתיד וגם שאר התלמידים שלנו. נורה, היועצת בית הספר, היא תדבר על השיתוף פעולה שלנו עם הנאמנה. איך היא עושה דבר כזה? בבקשה. לדבר בקצרה על השותפות ביני לבין הנאמנה הנהדרת שלנו היבה. אני גם חדשה בבית הספר, יועצת חדשה. מתחילת שנה אני והיבה נפגשנו, דיברנו קצת על התוכנית בכללי, ומשם התחלנו. אז לי ולהיבה יש סדריות גבוהה במערכת. אנחנו נפגשות, דנות, חושבות בקול רם למען התלמידים שלנו. הרבה פעמים יש שם מקרים חריגים שכן עולים בחדר של בוטחים עתיד, כי שם יש את האמון בינה לבין התלמידים. אז משם אנחנו גם משתפות את המנהלת שלנו ומחליטות ביחד, עוסקות לפי חוזר מנכ"ל, לפי החוקים, וגם אנחנו משתפים את הגורמים הרלוונטיים הנכונים למקרה מסוים, ומשם אנחנו מתמשכים, כי כל העניין של נוער בסיכון הוא תהליך שהולך ומתמשך ומתפתח, וגם חשוב מאוד שם שיהיה עדכונים במהלך. ואני ככה נותנת את הבמה להיבה לשתף אותנו איך זה עם היועצת, עם השותפות, עם כל הגורמים הרלוונטיים בבית הספר. לי היבה גזייל, אני נאמנה בבית ספר אל-חכים. אני בלי השתתפות עם כל המעגלים אני לא מצליחה. עם מנהלת, יש לי ליווי ממנהלת, מיועצת, ממחנכים, וגם יש לי ליווי משאדי ושאדי כל יום שלישי ביוקנעם, וגם יש שיחות טלפונים, אם יש משהו, כל הזמן אנחנו בקשר. אני מרוצה מהעבודה שלי, ברוך השם, עבודה לא קלה, יש אתגרים, יש הכל, אבל בסדר, ברוך השם. אני שמעת. יש בארגון יחידה שנקראת מרכז ידע והדרכה. כל התכנים המקצועיים מפותחים במסגרת המרכז. כל הנאמנות, יש 350 נאמנות בכל הארץ. כל הנאמנות עוברות הכשרה. כשאת אומרת נאמנה, אני לא אוהבת להישאר מזוגרים. את לא אוהבת להישאר? אנחנו נעשה איתך תהליך של...
נאמנות זה בא ממקום של... לא נאמנות. נאמנה זה לא נאמנות, זה בא מאותו שורש. אבל איך זה בערבית? אמין, אמין זה מישהי שמעוררת אמון. אמון, אבל זה נאמנות. זה אותו דבר. לא משנה, אבל שירים, גם יש להם היבטים משפטיים ונאמנות. אני רק רוצה להגיד, ויש לנו תהליך הכשרה, שירים, יש לנו תהליך הכשרה, השאלת על הכשרה זה סטרטי, ממש. קודם כל נאמנה חדשה שנכנסת בארגון, בשנה ואיך להכשרת בני האדם בכלל הם צריכים לקשרים חברתיים. ואני כאילו, הייתה לי קצת שיטות שהיא כאילו מזמינה כאילו ילדה שהיא בוחרת כאילו פעם כל 3 מפגשים או 4 מפגשים שהיא תבוא איתה, כאילו תשתתף אותה במפגש שלכם, מפגש פרטני, והיא תשתתף אותה. שניהם נהנים מזה, מדברים על זה בחוץ לחדר שלנו, ותמיד הבנות היו תבחרי אותי, כולנו רוצות כולנו רוצה להיות איתה, תבחרי אותה, כאילו זה כבוד לצאת, והם הסכימו כאילו שיעשו לה את המסתבר הזו, והם הפתיעו גם אותי. היא יצאה מזה, כאילו אמרה לי, אני חשה כמו אני בחלום. לא היה לי אחת לשנה סמינר שנתי של 2 חברות שחיים הגיעה לבקר אותנו. תמיד היא הייתה מזמינה ואף גם היא לא מזמינה. של הכשרה, וגם אחרי צהריים יש את הדברות של העברות. כן, אני גם בהסכם עם אימא, אמרתי לה בקיצור, אם תרצה כמובן נשלח לכם, אבל הכניסה לבתים, עבודה עם הורים, כל נושא הוא, ואני גם דיברתי אנחנו יודעים לעומק במכשירים, כמובן. מאחורי הקלעים. חשוב לנו שכוח אדם יישאר לאורך זמן. כל כך משקיעים, שקשה לנו מאוד לראות שאחרי שנה, שנתיים, אנשים עוזבים, בטח, אם זה תפקידים משמעותיים טובים אחרים, אנחנו בשמחה. אבל אם זה... הם יזמרו, זה אנחנו בזלים. יש הרבה בעיה. شو اسمك؟ صوفيا مصالحة. صوفيا. קוראים לה סופיה, גם נראית כמו סופיה. אימא מאוקראינה. عشان هيك. את זיהית את זה. أحكي أوكراني أنا. بتحكي أوكراني؟ يلا رحبيهم معناته بالأوكراني. بريفيت. ספסיבה. إيه معناته شكرا. لا عارفة شايفة في ناس بيحكوا أوكراني هون. أنا بعرفش الشيء. صوفيا هي ילדה בעברית בקבוצה חברתית. זה חדש, השנה הצטרפה לזה. עادل לא, זה 3 שנים. עادل הוא בתוכנית של הקבוצה של 16. אני מחכה לעוד 2 ילדים שהגיעו, שנשאל כולם ככה ביחד. תתחיל. تعالي سارة حبيبتي تعالوا عندي هون نضال نسيبة تعالوا يا كيف حالكم صبايا؟ كيف حالكم اولاد؟ الحمد لله. نبلش يعطيكم العافية. الله يعافيك. ايش اسمك؟ نسيبة عمر. شغلة سيف الكروت نسيبة؟ أي صف نصيبة؟ نسيبة إذا صف 5 كتاب هي سارة مصري صف 6. سارة كتاب باب. نضال بناء مصالحة صف 4 باء. كيف حالك نضال؟ الحمد لله. كتاب ثالث. عادل حسيني. عادل أنا صف. 4 باء. جام ثالث. صوفيا أنا صف الصف 4 باء. ثالث. بدي أبلش أسألكم على سؤالين لكل واحد فيكم. بلش مع صوفيا. صوفيا شو المرشدة شو هبة بالنسبة إليك؟ مثل ام. הוא שאל אותה מי זאת היבה בשבילה, אז היא אמרה כמו אימא. مثل. כמו אימא. مثال. طيب سؤال ثاني ايش كيف علاقة انت وياها؟ توصفي لنا علاقتك انت وهبة. حلوة منيحة حنونة. איפה היחסים שלך בהיבה? הם כבר יחסים טובים. حلوة. شو ساعدتك مس هبة؟ شجعتنا على الرسم. شجعتنا على الرسم. شجعتنا على التعليم. اتصلت لأبوي عشان بدخلنا دورات عند معلم النجاح. למה היא מוהיבתها بالرسم? בעצם היא המתווכת מול אבא
כדי לפתח את הכישרון שלה. כן, כישרון וגם את הלימודים. תיווך של האבא. כן, וגם את הלימודים. نضال كيف حالك؟ أنا نضال هلا شو اسمك؟ عادل بنسها صاحبك عادل يلا عادل حبيبي. عادل كيف حالك؟ الحمد لله هاي بمشي عشان نسد. يلا عادل كيف حالك؟ الحمد لله عادل شو بالنسبة لك من السباحة؟ معلمي زي معلمتي زي هلا صح زي امي אני אגיד בקצרה, עادל, כמו אימא גם. לא היה יכול לעמוד עכשיו אנחנו נשאל אותו. شو أخذت من المعلمة هبة؟ شو علمتك؟ الشجاعة وشو كمان؟ الشجاعة بالدرس والطلع بالعينين וגם להסתכל בעיניים כשמדבר. לא היה לו קשר עין, זה היה מאוד קשה לו. שתק, הפנים, לא הסתכל, כל הזמן לבד, מתכנס, מתקבל, ופה התחיל לשתף, התחיל לצחוק בתוך החדר. بالاهتمام نضال كيف حالك؟ الحمد لله وشو مرجيش יש אנשים שחושבים עליו וחשוב להם. بدي اسال نضال غنينا موال. غنى كباس يلا اكبس غني لي كمان. غنى بغني نضال هذا الشير ما بدي اشيل لما شو كتسار. قصير طيب بس نضالش قصير. يلا لا تنسانا يا أغلى الأحباب لا تنسانا يا مطول الغياب خلينا ببالك والله اشتقنا لك خلينا ببالك والله اشتقنا لك لا ما يكرملك زينا الابواب. ايش معلمة هبة بالنسبة لك؟ صديقة حفرة. أنا سألته ما زي هبة بالنسبة لها مرة زي حفرة. أوكي يا أخي أنت كيف علاقتك؟ كيف العلاقة توصف العلاقة بينك وبين مس هبة؟ معلمة هبة. شو ساعدتك؟ لا بلاش تحبها. تعلمني أشياء كيف أتصرف بالمواقف الصعبة. מלמדת אותי איך להתנהג במצבים קשים. شو البنت والله جنب سارة كيف حالك؟ الحمد لله. سارة ايش السبب بالنسبة لك؟ اسمع اللي بتخطر ببالك اسمع اي سارة شو أخذت منها؟ ايش أخذت منها؟ شو ساعدتك مع عمي هي بتهان عاطفية لك ايش كمان؟ شو بتشعري؟ ليش بتحبي غرفة فتحي معتيد؟ غرفة معي بقى ليش بتحبيها؟ لأنه بحس بالاطمئنان لما ده درجة مسامة بتحس بالاطمئنان وضع المترجم على جوجل عشان يترجم بجوجل جوجل ترانسليت هذا هو هنا هو جوجل هنا أنا بخوت أنا آية يلا يلا نسيبة شو اسمك؟ نسيبة نسيبة ايش بالنسبة لك؟ كلمة كصديقة وكأم حفرة وإيمة كمو حفرة وإيمة شو بتحبي بغرفة فتحي معتيد عند معلمة هبة؟ شو بتشعري وانت بالغرفة؟ بالحنان وبالراحة قام ايش حنان؟ حنان של אימא ואהבה וגם נינוחות כזאת. شكرا لكم. هوليستيد לא יספיק בשעתיים בשלוש נסביר התוכנית. זה יום ארוך גם לא יסכים, אבל הרוב בחדר מכירים פותחים עתיד, אז יודעים מה מעגל עבודה, איך זה מתקדם וזה. היום זה רק טעימה קטנה, רצינו שתבקשו הנאמנות שלנו, מקצועיות, באמת שלנו מקצועיות, מי שלא מתאים עזב, מי שלא הכל עכשיו, אני אישי שלם עם הצוות שלי. זהו, רצינו שתראו גם תפגשו הטובים שלנו, הילדים. אני אגיד לכם משהו, אני אפילו עם הצוות שלי אומר, ילדים ערבים
לא יודע אם תסכים אותי או לא, אין להם, לא מבטאים עצמם, לא יכולים, לא יודע, זה משהו בבעיה שלנו, בקהילה, אפילו הילדים שלי אישיים, תגיד לו לעמוד כאן מתבייש, אני אישית צריך לעבוד על עצמי שאני אעמוד מול קהל, אז זה לא מובן מאליו, אז שעמדו הילדים האלה, ילדים היו בנוער בסיכון בזה, שעמדו מלחם מול זה, קהל חדש בזה, לא מובן מאליו, זה עבודה, זה עשייה, שותפות עם בית ספר, עם כולם, זהו בגדול, זה פותחים עתיד. אני רוצה שנפגש עוד פעם, שתראו בבית הספר האחרים, שנפגשו, הלוואי שנפגשנו בג'סר א-זרקא, היינו נפגשים גם עם עוד 3 מנהלי בית הספר, תשמעו מה הם הפידבק שלהם על תוכנית, על זה. איזה מבקשים שנגיע לשם חיים? כן, אתמול שיגעו אותי. אם חיים, אתה רוצה ככה לסיום, תגיד... בנדורה של תלמיד, ואנחנו כולנו יודעים מה זה מיתוס של תיבת בנדורה. מלאה בכעסים, קשיים וכאב. יש ילדים עם תרופות פסיכיאטריות של חרדות, של הזיות. 2 ילדות שהיו מימין, אשפזו אותם עם תרופות פסיכיאטריות של 5 כדורים על הבוקר. זה לא מובן מאליו לעמוד בו ולדבר בפניכם. שבתוך כל תיבה מסתתרת גם תקווה. מה שהשאירו לנו בתוך תיבת בנדורה זה התקווה. זו התקווה שבית הספר האמיתי יודע למצוא, לטפח ולהפוך לקרש קביצה לעתיד טוב יותר. בפותחים עתיד אנחנו לא רק פותחים כתיבות, אנחנו פותחים לבבות, מסמנים דרך חדשה של אמון, חיבור וצמיחה. ואני מקווה שטעמתם קצת מהתוכנית המדהימה ומקסימה. אני מאוד מתרגשת ממנה ואני אמשיך בדרך יחד עם היבה ועם כל הצוות, ואני גם יש לי בקשה שעוד נאמנה, גם זה בסדר גמור הדרישה שלי. תודה לכם באמת. מנהלת את הדברים, זה כאילו נראה מאוד מאוד ממוקד, פותחים עתיד, אבל זה מקרין על הכל, גם חדר מלא, ובאמת הצגה יוצאת דופן. ואני מאוד מאוד מודה לך על הביקור הזה ועל איך שערכתם אותו. והיבה, שומעים מהילדים כמה את משמעותית. והאימא, זה היה באמת מאוד מאוד מרגש לראות גם הכנות של האימא שדיברה מדם ליבה ואיך זה התפתח. ושאדי כבר אמרה לך מה שזה, אז תודה רבה. אני רוצה להקריא לכם משהו, אפרופו פדגוגיה טיפולית מאחורה. דרך אגב, יש בערבית. יש בערבית, אז אני נותן לך את בערבית. אבל תראו כמה זה נוגע לדברים שאנחנו מדברים בהם. ייחודה של הפדגוגיה הטיפולית טמון בתפיסה ההרמונית שבין פדגוגיה וטיפול, המתבססת על ההנחה שהלמידה ורכישת השכלה היא המרחב המרכזי ליצירת שינוי רגשי, וזה בתורו הופך את הלמידה לחוויה משמעותית המשפיעה על התודעה ועל התנהגות התלמיד. הפדגוגיה הטיפולית שואפת להפוך את הנערים בסיכון, ילדים בסיכון, לתלמידים מתפקדים, ולאפשר להם באמצעות התהליך הלימודי התארגנות פיזית ורגשית המובילה לנגיעה בנפשם של התלמידים ולהפיכת החוויה שלהם למשאב ידע ולמקור של תקווה. אני חושב שמה שראינו פה זה ממש מאוד מאוד חזק בחלק.